שיפור תכנון בוועדה המחוזית, כדי לעשות פרויקט הכי טוב שיש. בפרויקט, קודם כל זה נכון, ראש העיר אמר, התוכנית פה הייתה בשילוב עם העירייה, תוכנית ותמ"לית מצוינת. אנחנו עושים לה קצת שינויים, כי אני חושב שהגיע משרד אדריכלים, רואה את זה טיפה, איך לשפר תכנון, כדי לעשות את זה עוד יותר טוב. אבל אנחנו מקדמים את ההיתרים, הוגשו היתרים כבר לוועדה המקומית, אנחנו מחכים לדיון, יהיה בקרוב. אז זה דבר אחד. דבר שני, אומנם הגענו לרוב חתימות מרשים, יש מתחם שיש 90% והשני 80%, אבל אנחנו צריכים בסוף, אני הבטחתי לכם, שאם יהיה 100% בכל המתחמים, לבנה את כל הפרויקט כמקשה אחת. אז צריך שיהיה 100%. אז אחד, אנחנו ניתן עוד 2-3 מהיום, למי שעוד לא הספיק לחתום, או שרוצה לחשוב ולשאול וכו', ויחתום. לאחר מכן, אנחנו לא יכולים לחכות יותר, וכלפי אנשים שלא ירצו לחתום, אנחנו כבר מוכנים עם תביעת סרבן, הוצאנו כבר מכתב התראה. אני לא אוהב להגיע לזה, אבל אם אין ברירה, אני לא יכול לעכב אתכם, כי בסוף אני לא יודע להרוס בניין אם אין 100% חתימות. בסוף פינוי-בינוי זה ערבות הדדית של כולכם, אז אנחנו מתקדמים כבר במישור הזה, יצאו מכתבי התראה כבר לכל אלה שלא חתמו, ניתן להם 2-3 את הזמן, אחר כך נאלץ להגיש תביעות. דרך אגב, אני לא כועס, זאת אומרת, התביעה מוגשת בשמכם הדיירים, זה הנוהל בפינוי-בינוי, כדי לצרף את האחרים. באמת, בפרויקט הזה, בעיניים שלי, לא יכול להיות ולא צריך להיות סרבן אחד אפילו, כי אתם יודעים בדיוק את הזכויות שקיבלתם במתחם הזה, את התוספת שקיבלתם, את האיכות שקיבלתם, אז אין פה עילת תביעה אמיתית, למה בן אדם לא יחתום. לכן אני חושב שזה ייפטר, אבל זה ינוהל במקביל, כדי שלא לעכב אותנו. אנחנו מקדמים את ההיתרים במקביל, את זה במקביל, כפי שאמר ראש העיר, אני מאמין שאם נעבוד כולנו יחד, בסוף שנה יהיה אפשר לברך על המוגמר ולהתחיל את הפרויקט הזה. זה המטרה שלנו. עכשיו, יש פה, כפי שאתם יודעים, אני לא צריך לספר לכם את ההסכם ואת מה שמקבלים. אתם מקבלים פה תמורה הכי טובה שיש, גם מבחינת גודל הדירה, גם מבחינת המיקום, גם כל הדירות רואות ים, גם מבחינת הגובה של הבניינים. אתם מקבלים בשליש הבניין האמצעי, מיקום פנטסטי. באמת יש פה חוויית מגורים שלמה ואיכותית, ואנחנו רוצים יחד איתכם, א', להציג לכם את התכנון, שתראו מה אנחנו הולכים לעשות. 2, שכולנו יחד נעזור אחד לשני, גם מבחינת חתימות וכו', כדי שנעמוד ביעד הזה, שנתחיל לבנות סוף שנה הזאת. אז ככה, מה שאני מציע, שהאדריכל דני פה יציג את התכנון, אחר כך אני אחזור לשאלות שכל שיהיה לכם, ואחר כך גם עורך הדין שלכם, ירון טיקוצקי, גם כן יחזור לחידודים ושאלות, אבל אני מניח שאחרי שדני ידבר, אולי יהיה לכם כמה שאלות, אז אני אחזור כבר לענות פעם אחת על כל השאלות. אז דני בוא, ואני נשאר פה וחוזר.